נוטים לשנות את קבלת ההחלטות שלהם. ומה שאנחנו רואים, שמנהלים חוששים לקבל החלטות, הם מפחדים. ואז מה שקורה, אפילו אם פועל ליד מכונת ייצור יש לו בעיה, הוא מעלה את הבעיה למנהל שלו, שמעלה מעליו, מעליו, הם יודעים לקבל את ההחלטות. הם מפחדים. הם מפחדים בגלל המשבר והאווירה שיש, שאולי אם תהיה איזו תקלה או איזה כשל, שיגרום אולי איזה נזק לארגון, תופנה כלפיהם איזה עצמה מאשימה, ואז הם אולי עלולים להיפגע בפרנסתם, במקום עבודתם, במעמדם, הם מאוד חוששים. התוצאה היא שהם מציפים כלפי מעלה את כל התקלות ואת כל הרעש, מציפים את ההנהלה, ההנהלה מוצפת באינפורמציה, בתקלות, והיא לא מצליחה באמת להתמקד בצירי הסיכון העיקריים, בצירי הסיכון החשובים. לכן מה שחשוב כאן זה באמת לתת לדרגי הביניים, להנהלה בדרגי הביניים, את הלגיטימציה, את הסמכות לטעות. שימו לב, הסמכות לטעות.